צפת, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש ויקר, אני ראשית כל רוצה להודות לקדוש ברוך הוא על השיעור שזיכה אותי להגיע לכאן היום, ולגברת היקרה, איילת מאושר, שהקדוש ברוך הוא יברך אותה בכל מעשה ידיה, שארגנה לנו כאן את הערב הגדוש והקדוש הזה בעיר הקודש צפת. קהל קדוש, לא באתי לחדש לאף אחד פה שום דבר, אני לא גם מתכוון ממש לחדש לכם משהו, אני בא לחדד נקודה אחת שכולכם ודאי לי יודעים אותה, גם אם שכחנו אז נזכר בה. נלמד ביחד שיעור מתוק עקב התקופה הקשה של כולנו. אני רוצה להגיד לכם שאני 22-6, חוץ משעתיים ביום ושבת קודש, אני כל היום סביב האבלים, סביב החיילים, סביב המשפחות השכולות, ואני רוצה להגיד לכם ששכול כזה, גם שראינו וחווינו, לא חוויתי באופן אישי שכול כזה, בכזה גודל, בכזו עצבות. נער של דמעות שוטף את הארץ, ימים קשים, אבל באותה נשימה אני אומר לכם, אתם חבר'ה פה, רובכם צעירים, ואני שמח שאני מדבר אליכם, באותה נשימה של אותם אנשים שבוכים על הילדים שהם לא יחזרו לבתים, אני רוצה להגיד לכם שאני מגלה הרבה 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 כוחות נפשיים עצומים, הרבה אמונה. הרי דרשנו בשנים האחרונות, במיוחד בשנה האחרונה, כמה חשובה תהיה לנו האמונה להחזיק בדור שבא בו משיח. כי יהיו כאלה צרות, כאלה אסונות, כאלה רעידות, כאלה מצבים שאם לא אמונה, אנחנו פשוט נהיה נופלים. אנחנו דור של נפילות. אבל מה שמחזיק אותנו, שומר עלינו, מרים אותנו, זה אמונה. אין פה אחד שלא נופל. אין פה אחד שלא נפל. אני מאמין שלא יהיה פה אחד גם שמחר לא יהיה לו ניסיון ליפול. וגם אם ניפול, האמונה מרימה אותך בחזרה לעמוד ולהמשיך ללכת. קחו את ההורים האלה. אני רואה פה את התמונות ואני... העיניים בוכות. הלב נקרע. 5 בחורים צעירים שעוד לא התחילו את החיים. מה שקורה פה זה מסר לכולנו להתעורר ולהתחזק, כי אי אפשר לדעת איפה הצרה מחר תיפול. ואני אומר לכם, השיעור הזה הוא גם בשבילי וגם בשביל כל אחד ששומע אותי. כי הרבה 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 פעמים שואלים את השאלה הזאת. ורבנו בחיה בן פקודה בספר חובות הלבבות מביא את התשובה על השאלה הזו. והוא שואל, מי זה אדם שנקרא אוהב השם? אחד שהולך עם מגן דוד, אחד שמניף את דגל המדינה, אחד שיש לו כיפה על הראש, אחד שלבושה בצניעות, אחד שיש לה כיסוי ברוך השם, שומר שבת, מניח תפילין. מי זה אוהב השם? זו השאלה ששואל רבנו בחיה וגם עונה, כי הרבה פעמים אנשים אומרים לך, אני אוהב את הקדוש ברוך הוא, אין עוד מלבדו, אין על מי להישען אלא על אבינו שבשמיים. תורה ממש באמת, ברוך השם, עם ישראל חזק, ואני מקווה שלא רק בדיבורים. היום נבאר מי זה אוהב הקדוש ברוך הוא באמת. אומר רבנו בחיה, מי זה אוהב השם? אוהב השם זה אדם שהקדוש ברוך הוא מטיב איתו, הקדוש ברוך הוא מוסיף לו,
הקדוש ברוך הוא מאיר לו, והוא לא שוכח מלהגיד תודה. כך עונה רבנו בכר, מי ימנה עם אוהבי השם? למי קורין אוהב השם? אומר רבנו בכר, הנפש, אם יטיב לה הבורא, תודה. הקדוש ברוך הוא נתן לך, ואתה יודע להגיד תודה. הקדוש ברוך הוא הוסיף לך, ואתה לא שוכח להגיד לו תודה. עכשיו היית באיזו סיטואציה וקרה לך נס. ואתה יודע להגיד, אבא, תודה רבה, זה אתה. יצאת מאיזה כלל סכנה ואתה עושה סעודת תודיה, ואתה אומר, כל זה מוקדש למי שאמר והיה עולם. אומר רבנו בכר, אתה אוהב השם. למה? אתה יהודי, ויהודי זה הודיה. יהודי זה תודה. יהודי זה מילה ראשונה בבוקר, זה מודה, אני לפניך. אומר רבנו בכר, אוהב השם זה אדם שיודע להגיד תודה על כל הטובות שעשה איתו הקדוש ברוך הוא. יש לו אהבת השם. זה אומר רבנו בכר. אומר רבנו בכר, אבל זה אוהב השם בדרגה נמוכה. זה אוהב את הקדוש ברוך הוא בדרגה הכי למטה. זה אפילו כמעט אפשר להגיד רק בהתחלה של אהבת הקדוש ברוך הוא. זה שאתה לפחות לא כפוי טובה, אתה יודע להגיד לו אבא תודה. אומר רבנו בכר, מי זה אוהב הקדוש ברוך הוא באמת? יש לו דרגה גבוהה של אהבת השם. אומר, את הנפש אשר מענה אותה הקדוש ברוך הוא, מענה אותה ותסבול, ולא תוסיף כי עם אהבה. זה שעכשיו הקדוש ברוך הוא הביא לנו ניסיונות, מקשה עלינו, מכביד עלינו. אנחנו סובלים. יש פה אנשים שאני מכיר אותם שעברו ימים קשים מאוד. יש פה אנשים שהייתי בהשכרות וסוכות אבלים שאיבדו הורים ואחים, והנה נכנסת פה מדן הצדיקה שיתומה מאבא, ואני מכיר פה אנשים שאני חווה איתם ועובר איתם ימים קשים, ימים של דמעות. אני מכיר פה, אולי לא פה, אבל אני מכיר אנשים שעברו חוויות קשות בחיים, שהנפש סובלת. אומר רבנו בכר, ואתה נשאר אוהב השם? אומר, זאת אהבה אמיתית. עברת עכשיו גירושים קשים, אתה לא יודע למה זה קרה לך. למה זה נפל עליך? אתה עושה טוב לכל העולם. אתה עם כולם אתה עוזר, ודווקא לך זה נפל בבית, הצרה הזאת. ואתה מסתכל לשמיים ואתה לא אומר לו למה. ואתה לא משחק אותה, אבא זה טוב. לא, אתה אומר, אבא זה לא טוב. אבל אני יודע שזה לטובה. אבא, אני יודע שזה לא נעים, אבא זה קשה. אבא, אתה יודע שקשה לי. אבא, אתה יודע שכואב לי. אבל אני נשבע לך, אבא, גם אם כואב לי, וגם שכואב לי, ולמרות שכואב לי, אבא, אני אוהב אותך. אומר רבנו בכר, זה אהבת השם. אתה מאבד את היקר לך מכל, ואתה לא כפוי טובה, אתה אומר, אני לא אשכח להשם, שמה שאיבדתי היה לי ביד יום אחד. ומי נתן לי? מי שלקח ממני. השם נתן, השם לקח. אתה לא שוכח להגיד ולברך, יהי שם השם מבורך. אתה אוהב השם, אומר רבנו בכר. אומר, נהנש וסובל וקשה לו, הוא יסורים קשים בנפשו ובגופו, אך לא מוסיף עם אהבה אותו. אבא, אני לא אחסיר אהבה ממך. אבא, אני לא יוריד את כמות האהבה שיש לי אליך. כי אני יודע שבסופו של דבר, אבא, הבאת אותי, אתה תיקח אותי, אני אפגש איתך, והבחינה הכי גדולה זה כמה אהבתי אותך, כמה נאמן הייתי לך. כן, אבא, עברתי יסורים קשים. לפעמים אני עדיין עובר. אני עובר קושיים לא פשוטים. על בשרי אני כבר לא שורד. אבל אבא, גם בימים שאני כבר מרגיש הכי למטה, ממעמקים, קראתי לך השם. אומר דוד המלך, בספר תהילים הקדוש, למנצח על שושנים לדוד. אושייני אלוהים כי באו מים עד נפש. אבא, תושיע אותי, המים כבר הגיעו עד נפש, אני
המים כבר כאן, אבא, אני עוד שנייה, המים חודרים לאף, אני טובע, אני אמות. טבעתי, אומר כבר דוד המלך. אומר, אני כבר טובע במצולות, ואני לא מחזיק מעמד. באתי במעמקי ים, כן, מים, ו... אומר דוד, אני כבר זהו, אני כבר, אני טבעתי, אני טובע, אני כבר במעמקים, כבר אין סיכוי שאני אצא אבא. יגעתי בקורי ניחר, כן, גירוני, קלו, כל, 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 דוד המלך אומר, אבא, אני כבר, אני כבר זהו, אני גמור, אבא, אני תש כוחי, אני גמור, אני כבר, כל האויבים קמו עליי, זרקו אותי, פצעו אותי, רמסו אותי, אבא. קלו עיניי מייחל, אבל אבא, דבר אחד אני מייחל. מייחל לאלוהי. רבו מסערות ראשי, שונאי חינם, עצמום. אומר דוד המלך, אבא, תראה מה, כמה אני סובל, אבא. אבל דבר אחד אני רוצה להגיד לך, אבא. אני מקווה ומאמין ואוהב רק אותך. דוד המלך אמר לבן שלו, שלמה, אמר לו, דע לך, אני אתן לך טבעת אחת עם שלוש. יש שם שלוש אותיות. קיבל דוד, נתן דוד למלך שלמה, הבן שלו, טבעת עם שלוש אותיות. היה כתוב עליה, ג' ז' י'. אמר לו, לא משנה מה אתה עובר בחיים, תסתכל על הטבעת הזו, ותראה שכתוב בה, גם זה יעבור. זה יעבור, אל תעזוב את השם. דוד המלך יצא מן העולם הזה. אבל יצא מן העולם עם אמונה ואהבת השם. לכן הוא נקרא דוד מלך ישראל חי וקיים. למה חי וקיים? למה לאחרים לא אומרים חי וקיים? כי מי שהיה חי באמונה ולא עזב את השם ואמר תודה, וגם בטוב וגם ברע, נשאר נאמן, הוא תמיד נשאר. הוא חי וקיים. קהל קדוש, אני לא יודע מה כל אחד פה עובר בחיים שלו הפרטיים. נגעתי פה בכמה נקודות של אנשים שאני מכיר באופן אישית. אני לא יודע מה כל אחד ממכם עובר, מה כל אחד ממכם עבר או יעבור. אני לא שופט, אף אחד בחיים לא שפטתי. אני לא דן אף אחד כי בחיים לא דנתי, ואני לאף אחד לא שם אותי לדון. יש דין ודיין, ורק דיין אחד בעולם וזה השם. אני בחיים שלי לא שופט אנשים. אני גם לא יודע למה הם עוברים את מה שהם עוברים. רק אני יודע דבר אחד. אנחנו עוברים, ובזמן שעוברים צריך הרבה אמונה כדי לעבור את זה. ודווקא הניסיון הזה של לעבור את זה, זה כמה אתה שייך לי. כמה הקדוש ברוך הוא בודק אותנו. אתם יודעים, המדרש שאומר, היה אבא שנתן לבן שלו הכל. ולא הודע לו. אמר, כזר אליי, זה הנער. הוא כמו זר, אתה נותן לו, אין לו תודה, כפי טובה אל בזה. והקדוש ברוך הוא שונא כפויי טובה. היה עוד ילד אחד. המדרש אומר, זה היה נער שכל מה שקיבל היה אומר, אבא תודה, אבא תודה, אבא תודה. אומר, והיה עוד איזה נער אחד, שקיבל הכל מאבא שלו. אבל יום אחד אבא שלו החליט, אני רוצה לבדוק אותו. זה היה הילד הזה שקיבל הכל. הוא לקח לו את מה שהוא נתן לו. ועכשיו הוא רצה לבדוק, האם אתה אוהב אותי רק כשאני נותן? או אתה עדיין אוהב אותי למרות שאפילו אני מדי פעם לוקח? תעתי לך. אשריך שאתה אומר תודה. עכשיו לקחתי ממך. אתה עכשיו זורק אותי הכפוי טובה? את קמה בבוקר, את לא צריכה שום טיפול. את לא צריכה שום דוקטור עיניים, את רואה ברוך השם טוב. אז השידוך שלך מתעכב. זהו, בזה את זרקת אותי, אומר השם. אז את עכשיו עברת מסכת יסורים בבית, גיהנום בבית. אבל קמה בבוקר, יש לך מה לאכול. הילדים שלך בריאים, ברוך השם. יש לך ילדה מטורפת עלייך, מעריצה אותך שלא עזבת אותה. אז את מסתכלת מה, על מה שאין לך, יקפוי הטובה, אומר השם.
ככסיל, את טיפשה אליי? אין לך כבוד אליי? תסתכל את מה אין לך? הרי את מאבדת פה את הכל, גם אותי, גם את עצמך, בזה שאת רואה מה אין לך. כי אדם שמסתכל על מה אין לו, את מה שיש לו הוא מאבד, ואת מה שאין לו הוא לא יקבל. והקדוש ברוך הוא מתרחק ממנו, כי הוא כפוי טובה. אבל אם תסתכל רק על מה יש לך, מה שיש לך יישאר, ומה שאין לך אולי יתקבל. אבל הקדוש ברוך הוא יישאר תמיד שלך, כי אתה יודע להגיד יש. אני לא רוצה הרבה פה, צפת. אני לא מבקש הרבה כאן, בשיעור מולכם פה, צפת. רק דבר אחד קטן. אני לא יודע מה אנחנו הולכים לעבור. אני לא נביא ולא בן נביא, ואני גם בז לנביאים האלה, שחושבים שהם יודעים מה הם אומרים, או איך נראים המחבלים, או איפה הם מתחבאים, ומה יש להם על הגוף. שרלטנים. אני בז לאלה, עם העצימת עיניים, שסוגרים לנו את העיניים מלהאמין בהשם ולהאמין בשטויות שלהם. אני בז להם. אלה הישו של דורנו. להם אני בז. כי מאז שנחרב את המקדש, נבואה ניתנה לשוטים. ככה מגלים מי הוא שוטה. אני לא יודע מה יהיה מחר. אבל אני יודע דבר אחד. לא משנה מה יהיה מחר. אני יודע איך אני יכול לעבור את זה. בזה שאני אאמין שהכל מה שקורה פה, כל מה שקורה פה, הוא לטובתי. וכל מה שהשם עושה הוא לטובה. וגם אם זה נראה קשה ורע, וזה לא טוב, זה לטובה. אם אנחנו לא נחזיק באמונה אחרי השיעור הזה, אנחנו לא נחזיק מעמד. אם אנחנו לא נבין שיש השם אחד, ונסמוך על כל אחד, אנחנו לא נחזיק מעמד. אני לא רוצה הרבה. אני רוצה להשיג בשיעור הזה השגה אחת. הניצחון שלי בשיעור הזה יהיה שניצא מכאן מאמינים בדבר אחד. יש רק אחד שמנהל את הכל. והוא יודע איך לנהל הכל נכון. גם אם עכשיו זה נראה לא טוב וקשה, אנחנו יודעים שבקשה יש את הברכה הכי גדולה. תשאלו כל מי שבוצע לחם בערב שבת. הוא בוצע אותו מהמקום, ואוכל מהמקום השרוף ביותר. כי השרוף ביותר, שם נמצאת הברכה. אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. אם תחנה עליי מחנה, אם אתה תביא לי דברים טובים בקלות, אבא, בזה אני לא מאמין, אומר דוד המלך. אבל אם תראי לי, תביא לי דברים שהם קשים, אבא, אני מאמין ששם הטוב שלי ביותר נמצא. אז אתה רוצה להשיג משהו ולא השגת, מה קרה? אתה מנסה להשיג עכשיו איזה רכב, אתה כבר כמה חודשים רוצה לקנות אוטו, שיהיה לך משהו בזול, ואין, לא השגת. מה אתה ישר מתבחין? מה אתה ישר מקנטר, ישר בועט במי שאמר והיה עולם? מה אתה ישר מתנהג בצורה, נופל לעצבות? אתה לא מתבייש? יש לך רגליים. אתה יודע כמה אנשים מתגעגעים לרגליים ואין להם? כל דבר אנחנו מוצאים סיבה לבכות, כל דבר מוצאים סיבה להתלונן. אומר הקדוש ברוך הוא, מה אתה מתלונן? מה כל דבר אתה בוכה? יש אנשים איבדו את היקר להם מכל. את היקר להם מכל איבדו. אתה שואל אותו. אתה אומר לו בפנים, תקשיב צדיק, אני לא יכול לחזק אותך. אני לא יכול לחזק אותך. אתמול למדתי עם אבא. אני יודעתי, קוראים לו אבינועם. הוא איבד את הבן שלו. בעזה, ברק בן דוד, החייל מדימונה, עמדתי עם אבא ועוד התוודעתי בפניו. אמרתי לו, עשיתי הכל מלהימנע מלדבר איתך. אני מודה, אני לא אדם שמשקר. אני עשיתי הכל לא להיפגש איתך. באמת, אמרו לי, בוא תפגש עם אבא. אמרתי, אני מהר, אני נוסע, אני... הנה הוא פה, בתפילה, אמרתי, טוב, אני כבר נסעתי. עשיתי פרסה כי ביקשו לי לפגש איתו שנייה אחת. אמרתי, מה, בטוח, חייב, אמרו לי, כן, בוא, נמנעתי. לראות כאב של אבא, אני לא עומד בזה. יש דברים, אני מודה, אני חלש בהם, אני לא עומד בהם, אני מתרסק מהם, אני נופל מהם, אני לא חוזר לעצמי אחריהם. אני מודה. זה לראות אבא שקבר את הבן שלו. אני לא יכול לראות את זה. אבל עזרתי אומץ,
עזרתי איזשהו, נפגשתי ככה איתו אחרי השיעור המדהים בדימונה אתמול. הסתכלתי עליו, אמרתי לו, אני לא יכול לחזק אותך, אתה יודע, אני רק רוצה לחבק אותך, אין לי משהו אחר. אמרתי, אני אשאל אותך שאלה, מה קרה? הוא אמר לי, כבוד הרב, אני אגיד לך את האמת, קודם כל, השיעור היה כל כך מחזק, השיעור הזה יוצא במוצאי שבת. השיעור היה כל כך מחזק, כל כך קיבלתי את העצומות, שאני ברגוע שהבן שלי נמצא במקום טוב, הוא אומר לי. כאילו, באמת, מה שבאת לפה היום, אני מודה לך על זה. אמרתי לו, כן, אבל איך אתה? הוא אומר לי, איך אני? מקווה להחזיק מעמד, מה אני אגיד לך, אומר לי. אמרתי לו, אתה יכול להגיד לי משהו, תן לי משהו, שאני אלך איתו מפה. אומר לו, אני אתן לך דבר אחד. אומר לבן שלי, ברק היה בצד שמאל חור באוזן. הוא סבל. הוא לא היה צריך להתגייס לצבא בכלל. הפרופיל שלו לא הייתי להתגייס לצבא. הוא אמר לי, אבא, אני החלום שלי להיות קרבי. הוא אומר, והוא התגייס לקרבי. הוא אומר, אני בעצמי שוטר. הוא תמיד ראה אותי איש חוק, איש שומר. רצה להיות כזה, הוא התגייס. הוא אומר, ויומיים לפני, כאבי תופת באוזן. ואשתי אומרת לו, חיים, אל תלך. תשאר בבית. אתה בשנייה מסיק פטור ללכת. לא, לא, אם אני רוצה להיות שם, אני רוצה להיות, אני רוצה להיות בגבול. מתקשר יום שישי לאמא שלו, אומר לאמא, יש לי כאבי שיניים, קבעו לו עקירה ליום ראשון. כאבי תופת באוזן. היא אומרת לו, תחזור הביתה. אני רוצה להיות עם החברים שלי בצבא פה, אנחנו על הגבול, אני רוצה להיות פה עם החברים שלי. כתב לאמא שלו הודעה, אני אוהב אתכם, שיש שבת שלום. כתב לבת זוג שלו הודעה, אני אוהב אותך, שבת שלום. סגר את הטלפון, נכנס, שמר שבת. משפחה של דתיים, שומרי שבת. בשעה 6:30 בבוקר, כניסת מחבלים לתוך המוצב שלהם. במצלמות, רואים אותו בבוקר, הולך עם טרנינג, פיג'אמה, רגיל, נכנס, הלוך חזור. אחרי כמה דקות רואים אותו עם מדים ודם. בזמן שהוא שמע את כל היריות, תראו מה הוא עשה, הילד המתוק הזה. הוא לא ברח, הוא לא הסתגר. הוא התלבש על מדים, תפס את הנשק שלו, ויצא להילחם. הוא אומר לי, הרב, אני אגיד לך את האמת. זה עבדה שאנחנו לא יודעים עוד להקל אותה. זה הילד הזה, זה היה ילד, צריך שמחת חיים, ילד טוב, ילד טוב, מוסר נפש, אוהב. הוא אומר, אבל תדע לך, זה היה נראה כאילו הוא לא ויתר להיות שם. שום דבר לא עזר, כאבי אוזן, שיניים, אמא שלו, לא משנה. הוא רצה להיות שם. זה מה שהוא רצה. היה לו חלום להיות, להגן על העם הזה. הקדוש ברוך הוא הקשיב לו את החלום הזה. מסתכל עליו, חבק אותו, רואה את כולי, מנסה להחזיק מעמד. אני אמרתי, אם הוא מתחיל לבכות, אני נשבר. הוא לא הרשה לעצמו. אמר לי, הקדוש ברוך הוא שומר עלינו. נתת לי פה שיעור, תודה שבאת. נתתי לו חיבוק. והלכתי מחוזק יותר מאשר באתי לחזק אתמול. ואמרתי לקדוש ברוך הוא, אם אני, לא משנה מה אני אעבור ועובר, אם אני אבוא אליך בתלונה הבא, כנראה שאני כפוי טובה. כי אם זה עבר את מה שעבר וקבר ילד, אם הוא עבר מה שהוא עבר, והוא אומר לי, אנחנו עם השם, מי אנחנו שלא נהיה איתו? אם הוא אומר תודה לקדוש ברוך הוא, מי אנחנו שלא נודה לו? אני מסתכל על עצמי לפעמים ואני אומר, אוי ואבוי לי, אם אי פעם אני אבוא בתלונות לקדוש ברוך הוא. אני אומר לכם את זה מהלב שלי.
אני לא יודע מה אתם עוברים פה, צפת. אני לא יודע מה כל אחד עובר בנפש שלו, מה כל אחד עובר עם ההורים שלו, מה כל אחד עובר עם האחים שלו, מה כל אחד עובר במצב הכלכלי הלא פשוט. אני לא יודע מה כל אחד עובר פה. אני לא יודע. אני לא יודע ממי אתם פגועים, ממי נפגעתם, מי פגע בכם, מי עזב אתכם, מי יליב אתכם, אני לא יודע. אני לא יודע מה כל אחד בנפש שלו פה עובר. אני לא יודע מי נשרף פה פחות או יותר, אני לא יודע. אני רק יודע, אם אנחנו נקבל מהשם הכל באהבה, אם אנחנו נבין שלא משנה מה קרה, זה קרה לטובה, אם אנחנו נדע שזה רק ניסיון כדי להעלות אותנו למעלה ולקבל משהו טוב יותר, אנחנו לפחות ברגע שחיים, אפילו קשה, לפחות נחיה. אפילו שעוברים, נעבור את זה. כי אם לא נאמין, לא נעבור. ואם לא נעבור, זה בגלל שלא האמנו בזה. תמיד תאחזו במה שיש לכם. תמיד תאחזו בדברים הטובים שנשאר לכם. דוד המלך אומר, במה אני אוחז? רבו משערות ראשי שונא, גמרו אותי. אני אוחז בדבר אחד, אבא. שאתה עדיין השארת אותי כאן, אתה עדיין ג'לי. תהייתי, אבא. אומר דוד, אל תשליחני לעת זקנה, ככלות כוחי, אל תעזבני. אבא, אם אתה תעזוב אותי, אני לא רוצה את העולם הזה. אם אתה משליח אותי לזקנה שנזדקק למישהו, קח אותי, לא רוצה, אני רוצה רק אותך, רק איתך. אני יודע שאתה תשמור עליי תמיד. אני יודע שאם אני איתך ואתה איתי, אני לא צריך אף אחד. למה אם אצטרך מישהו, איזה אחד, זה הסוף שלי. אני רק אותך רוצה. אומר רבנו בחיה בן פקודה, מה שכל יהודי צריך לנפשו זה אמונה. ובדור שבא בו משיח צדקנו, בדור של גאולה צריך ביותר אמונה. זה דור שאתה צריך עוד יותר אמונה. למה? כי הצרות שיהיו בדור האחרון לא היו כאלה מאז בריאת העולם. היום פיגוע בירושלים, במחסום המנהרות, רכב שלם עם גרזנים, נשקים, כדורים, רובים, סכינים, מחסניות. אם היו עוברים את המחסום ונכנסים לירושלים, זה היה טבח המוני של עשרות הרוגים מינימום. אנחנו יודעים מה מחכה לנו היום? אתם פה בצפת כבר 40 יום, שומעים בומים יום-יום. מישהו יודע, מחר תיפתח פה חזית? אף אחד פה לא יודע מה יקרה. אתם יודעים מה הורג את האדם? זה לא אני אמרתי. זה רבנו הקדוש, רבי נחמן ברסלב כותב. מה שהורג את האדם זה לא אז, זה לא הטיל. זה הפחד מהטיל. מה שהורג את האדם, תזכרו את זה, צפת. זה לא הטילים שעפים לכאן. זה האזעקה שהוא נבהל ממנה. מאיפה אני יודע? אני לא ממציא. בשנת 1991, למניין הגויים, היה מלחמת שנקראת מלחמת המפרץ. סדאם חוסיין איים בטילים עם נשק ביולוגי כימי. אנחנו סגרנו את כל החלונות והדלתות עם אסקנטפים. אתם זוכרים את הניילונים? זוכרים את האינקיבה של הילדים התינוקות הצהוב? את המסכות? עד היום אני... איזה ריח היה לגומי הזה, בן פורת יוסף. באמת, אני עד היום יש... אני לוקח את המסכת אבך... אני לא אחד שמסניף באף, אבל את הדבר הזה, שתבח שמו לעד, כיף בן פורת יוסף. באמת, שתבח שמו לעד, אני אחד שלא מאשן, לא, אם נמשך סנוקר, בן פורת יוסף. אני לא, בן פורת, אני... אבל שאתה מריח את המסכת אבך, יא! זה זיכרון של ילדות, בן פורת יוסף. בן פורת יוסף. ואתה רוצה לשמוע משהו על המסכה? על המסכה, באתי להגיד. על המלחמה הזו? אנשים כבר חשבו, פתחו כבר צינורות של כיבוי אש. המדינה הייתה כבר זהו. כבר אמרו איזה מקומות ילכו כפות, ואיזה מקומות יישארו, ומי יישאר, ומה יישאר. כבר עשו, בן פורת יוסף, רשימת חיסול. איך זה נקרא בסוף שנה שעושים רשימת מלאי? השתבח שמו ספירת מלאי, זה נקרא. עשו כבר ספירת מלאי. אתם יודעים כמה טילים שלח עם אח שאימו הזה שבסוף תלו אותו? סדאם חוסיין.
אתם יודעים כמה טילים הוא שלח לכאן? 39. 39 טילי סקאד. טיל מטורף, ראש, טילים, לא, זה לא פצמר. זה משהו, טיל. כמה נהרגו מהטילים במלחמת המפרץ? מי יודע להגיד לי? לא, לא נכון, נהרגו. האמת, אני מטע אתכם, כמה נהרגו מהטילים? אף אחד. אבל במלחמה הזאת נהרג אדם אחד. מהבעלה של ההזקה. באמת. אני לא, אז לא משקר לכם, תבדקו את זה בוויקיפדיה. או ברב, הרב, איך קוראים לו הרב הזה? הרב קוגל. קוקלה לשבת. תבדקו ברב גוגל. אבל משיר שמח את תתחילי לרקוד. הם לא רוצים שתרקדי פה. הם לא רוצים שנרקוד. הם רוצים שניבהל. אבל זה לא נראה לי שאת פוחדת מהזקה. לא, אני יש לי לוחמת. יש תבר שמולד. אני רוצה לקרוא לכם איזה משהו קטן. שבעזרת השם אחריו נתחזק עוד יותר. ואני מקווה שמפה יהיה לנו מוסר השכל גדול להבין מה נכון לנו בחיים, לא רק לחיות, אלא ללמוד כדי לחיות. מישהו אמר לי, רבנו, אמונה זה לא משהו טבוע בגוף של האדם, בנפש של האדם? קודם כל, כן. שנית, מה אני אעשה אם זה לא טבוע בי? הגמרא אומרת שרצה מישהו ללמוד משהו ולא יכל ללמוד. אז למד את זה 400 פעמים כדי להבין. אז אם לא תבוא בך אמונה, יש עניין ללמוד אמונה. אז אני רוצה להגיד לכם משהו קטן, לקרוא לכם, שאולי זה יחזק אותנו ביותר בשיעור הזה. בואו תשמעו. אומר המדרש, שיום אחד הלכו שני חברים ברחובה של עיר. הלכו שני אנשים מבוגרים ברחוב של עיר. והיו הם שני איכרים, סוחרים, הם היו אנשים שסוחרים. לפתע עברה בחורה צעירה, ואחד מהם שם את עיניה, שם את עיניו בה. היה אחד מהם, מסתכל עליה. אז החברו אומר לו, תגיד לי, למה אתה מסתכל עליה? אז הוא אומר לו, מה זה לא מסתכל עליה? מה, זה, אני מכיר אותה. הוא אומר לו, שקר בפיך, אתה משקר. הוא אומר לו, מה פתאום, אני מכיר אותה, מה זה? אומר לי, מה זה מכיר אותה? איך אתה מכיר אותה? הוא אומר, זה הבת שלי, מה זה? אני נראה לך שסתם הייתי מסתכל עליה? זה הילדה שלי הגדולה. אמר לו, ביתך? אין, אמר, כן, אמר לו, והבת שלי, מה אני... מה, אני נראה לך שאני שומר על העיניים אני? אמר לו, אם כך, הוכח לי שזו ביתך. אני רוצה הוכחה, אמר לו, מה, אתה לא מאמין לי אח שלי? אין לי פה תעודת זהות וזה, אני לא מסתובב עם דרכון. אמר לו, אם כך, קרא לה! הוא צועק לו, אומר לה, ביתי! אז היא מסתכלת, עשה לו, כן, אומר לו, אתה רואה? מה, אני משקר לך, אני כפרה עליך, אני אח שלך, אמר לך, אח שלך, אמר לך. היום האח שלך הזה, זה הראשון שידפוק לך את החיים, בוא לא משנה. האח שלך אמר לך, האח שלך אמר לך. אמר לו, לא, זה לא ראייה. היום לכל אחד קוראים ביתי, מלשון כבוד. אמר לו, קראנה, הנה, קרא לה לפה ונראה אם תגיע. אמר לה, ביתי, בואי, הגיע לכאן. לפתע, אותה נערה מגיעה. אמר לו, אח שלי, מה אתה? חלס, נו מה? הבת שלי, אני אומר לך. אמר לו, דבר איתה. אמר לו, ביתי, איך את מרגישה? אמר לו, בסדר. אמר לו, ביתי, חסר לך משהו? אמר לו, לא אבי. אמר לו, שמעת? לא אבי. אתה מבין? אמר לו,
זה לא ראייה. אמר לו, מה אתה עוד רוצה שאני אעשה? אמר לו, תן לה סתירה בלכי. אבל סתירה צלצלת. כמו הצלצול של האיפו שמפריע מדי פעם. אומר המדרש, סתר לה בפניה וברחה. קיבלה סתירה, כמו בתלנובלה, תלך! ויצא מהחדר לפרנקו. אמר לו, אינה, זו לא ביטחה. אמר לו, איך אתה יודע? אמר לו, ילד שאבא שלו מכה אותו, הוא נשאר. ילד שמבוגר מכה אותו, והוא לא הבן שלו, הוא בורח. אם היא הייתה הבת שלך, הייתה מקבלת סתירה ואומרת לו, נשארת במקום, לא הולכת. זה שהיא ברחה אחרי הסתירה, היא לא שלך. גם אנחנו. השם בוחן אותנו, אתה שלי, בוא נראה. קח סתירה, בוא נראה אם אתה עדיין שלי. אם ברחת, חילה, אתה לא בני. אתה לא ביתי. אתה חרדת אותי. אתה באת שקראתי לך, אתה באת שהיה נחמד, ביתי, איך את מרגישה. אבל שקיבלת סתירה קטנה בלכי, ברחת ממני, אתה לא הבן שלי. אומרת הגמרא, כך מזהים אהבת אנשים לבורא. בטוב אתה מודה, אשריך. ברע, אתה עדיין מודה? אתה עדיין מוסיף לאהוב? אומר הקדוש ברוך הוא, אתה שלי. עכשיו אני יודע שאתה שלי. שיר השירים כותב, כולך יפה רעייתי, ומום אין בך. אומר הקדוש ברוך הוא, שר את זה השם לישראל. אומר השם, כולכם יפים אצלי, ואין לכם שום מום, אתם מושלמים. אומר המדרש בתנאי, כולך יפה רעייתי, ומום אין בך. כולכם יפים בשבילי ואין לכם מום, אין בכם שום מום. באיזה תנאי, שלא משנה איך אתם נראים, ומה העברתי אתכם, ומה עובר עליכם, ומה אתם עוברים, אתם עדיין שלי, אתם הכי יפים, ואתם יפים בלי מומים אצלי. אתם מושלמים שלי. בתקופות הכי קשות של עם ישראל, היינו הכי קרובים להשם. כי השם נשא אותנו רק בתקופות האלה. כי בתקופות הטובות שלנו, כולנו בועטים בו. כולנו עוזבים אותו, שוכחים ממנו. תראו את התקופה הזאת. עד השביעי לאוקטובר, היינו רחוקים, קרועים, במרחק מהשם. עושים מה רוצים, רואים מה רוצים, נוגעים מה רוצים, שומעים מה רוצים, מדברים איך שרוצים, מלכלכים על מי שרוצים, כמה שרוצים, לא בשפה החילונית, לא דופקים חשבון. בשביעי לעשירי, קיבלנו לא רעה, אלא מכה גדולה. רעת הרעות. בשמיני לעשירי, לצערי, סלש שמחתי, חזרנו להיות קרובים מתמיד. אני לא יודע אם יש רב בעולם או רבנית בעולם שהצליחה לקרב ולהחזיר ולהצניע ולשמור שבת ולהניח תפילין ולהיות באהבה ואחדות. אם יש רב באיזה דרשה או בכמה שנים שהוא דורש והולך מחיל אל חיל, שהוא הצליח לעשות מה שעשו הנאצים, הדאעש האלה, החמאס בשביעי לעשירי בבוקר. אני לא יודע אם מישהו מהרבנים הצליח מה שהם הצליחו. סליחה על האמת שלי. אבל זה רק מוכיח וזה רק כף זכות על עם ישראל. שעם ישראל מקבל סתירה, הוא לא בורח. הוא יודע מי נתן לו, והוא מתקרב אליו. כי אנחנו לא זרים להשם. אנחנו נאמנים למי שאמר והיה עולם. שביעי לעשירי זה הוכחה. שילדים נכנסים לעזה, כבר 50 הרוגים, ויש יותר. עדיין יש צנזור על מה שהיה ב-24 שעות האחרונות. 50 הרוגים. שאומרים לך בהודעות להורים, אבא, אני נכנס, גם אם אני לא יוצא, אני שמח שאני שם הולך. אבא, אני הולך להגן על העם שלי. אבא, אני הולך להחזיר נקמה על החיילים שלי. עם ישראל פגעו בו, והוא נהיה יותר נאמן. עם ישראל שחטו אותו, והוא נהיה יותר ביחד. עם ישראל תפחו אותו,
והוא רוצה יותר את השם. עם ישראל נתנו לנו כמכה מטורפת, ואנחנו צועקים כולנו ביחד שמה ישראל. יש אוגדה בעזה, 95% מהאוגדה הזאת זה אנשים שלא יודעים מה זה כשרות. 95% לא יודעים מה זה כשרות, מה זה תפילה, מה זה תפילין. ו-99% מהם היום עשו תפילת שחרית עם תפילין. הקדוש ברוך הוא בחן אותנו, וברוך השם שעמדנו בזה. אנחנו עומדים בזה. בזכות דבר אחד, האמונה שלנו. התשוקה לקדוש ברוך הוא שיש בנו. שכמה שנסים לשבור אותנו ולסתור לנו ולהקות אותנו, אנחנו לא מוסיפים עם אהבה עליו. וזאת תהיה זכות גדולה של עם ישראל, שבימים הכי קשים האלה, לא רק שלא עזבנו, התקרבנו עוד יותר. ובזמן הגאולה, מי שקיבל קשיים והודה, לא עזב, נשאר והיה מודה, הוא יישאר. הלוואי שאנחנו נישאר. צפת, כמו שאמרתי לפני 45 דקות בערך, שהתחלתי כאן, כאילו עבר דקה, אבל אבא שלי פעם אמר לי שנהנים זה עובר מהר, כשסובלים זה עובר לאט. דוד המלך אומר, שמחנו כי אמותי ניתנו, שנות ראינו רעה. דוד המלך מבקש מהשם אבא, שמח אותי כמו שציירת אותי. שואלים רבותינו, למה אתה מבקש שמחה כמו בצער? אז דוד המלך אומר, כשהיה לי צער, דקה עבר לי שנה. 10 שעות עברו לי כמו 10 שנים. ולצערי השמחה של 10 שעות עוברת כמו שנייה. אז אבא, כמו שאתה מצייר וזה עובר לאט, גם שהשמחה תעבור לאט. שמחנו, כי אמותי ניתנו, שנות ראינו רעה. בזמן שיבוא המשיח יהיה כל כך טוב, רק טוב, ששנים יעברו, שניות. הרי זה נקרא עולם הנצח, למה? כי 1,000 שנים בעיניך זה יהיה כל כך 1,000 שנים של אורך, שזה נראה שזה לא ייגמר אף פעם. על כל הצער שעברנו, ונשארנו נאמנים להשם, השם יזכה אותנו ל-1,000 שנים, 1,000 שנים של טוב, 1,000 שנים של נצח, 1,000 שנים של בשורות טובות, 1,000 שנים שיקומו המתים, יקומו חיילינו לתחייה, ובעזרת השם נחבק אחד את השני. לא יהיה יותר לא חולי ולא בתי חולים. בתי חולים יהפכו לבתי מלון של העבדים שישרתו אותנו. שם הם ישנו בן פורת יוסף עליהם. יהיה להם מיטה מסודרת, באמת, חמצן חופשי, כדי שיעבדו אותנו. ברוך השם, ישתבח שמו לעד. ישתבח שמו לעד. היה לי כיף איתכם. היה לי עונג איתכם. אני מודה לכם שבאתם, מגיע לכם תודה באמת מכולנו. קהל קדוש, נשים וגברים, אחיות יקרות שלי ואחים יקרים שלי, רגע לפני שאנחנו מסיימים ויוצאים, אני באמת מכל ליבי האוהב רוצה לומר שבאמת אני שמח שהיינו, אני שמח שישבנו, שמענו ונשארנו. אני מודה שוב כהכרת הטוב לילד מאושר, תודה רבה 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 מכולנו. קהל קדוש, רגע לפני שאני מסיים, אני לא מבקש ממכם הרבה, 3 דברים, בסדר? 3 דברים לפני שאני אצא. 1, זה אני נמצא הרבה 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 באזור צפת. אני בכל השנים שלי, מאז החזרה בתשובה שלי ועוד לפני, הייתי מגיע הרבה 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 לצפת. זה היה המקום הכי אהוב עליי עד היום, כן? כי אני אוהב קברי צדיקים, זה היה הבחינה שלי, הרבה קברי צדיקים. אז קודם כל, באמת, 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 אני כיף לי לבוא לצפון, אני אוהב את הצפון, אני נמצא הרבה בצפון, חצור גלילית מלא. מקומות כמו, איפה שכאילו יש הרבה אזעקות לאחרונה, אני שם. אז
אז מי שרוצה, רוצה להגיע, אני אתן לכם עכשיו מספר טלפון. אני מה זה אשמח שתוציאו טלפונים. באמת, אני מרגיש מה זה אומר אדם. תוציאו טלפונים. תוציאו טלפונים רגע. תוציאו טלפונים. רבותיי, לא סטורי ולא כלום. דבר פשוט. תוריד, להוריד את זה בעריכה. לא, אני לא... זה איתכם, אני מרגיש חופשי. צפת, זה חבר'ה טובים. חצי מהם פה סוחרי סמים. לא משנה. צפת, אני באמת אוהב אתכם. היה לי פה יותר טוב מכל גרס שהשתבר שם מולעד. אני באוויר בן פורד יוסף. חיים שלי, אני אוהב אתכם. תוציאו את הטלפון, תרשמו מספר שנתן לכם באנשי קשר. שלחו הודעה, צרפו אותי שם ועיר. כל פעם שאני קרוב אליכם, אתם ראשונים לדעת. יום לפני, באותו יום, קבלו הודעה שאני מגיע לצפת. תראו, למשל היום, תראו, השתבר שם מולעד, אין פה מקום לזוז ולשבת. ברוך השם שלא נרשמתם לפני, כי אז היה פי שתיים פה. אבל... חכה לכם לפעם הבאה. אז אני נותן לכם עכשיו מספר טלפון. שמרו באנשי קשר, שלחו הודעה, צרפו אותי את השם שלכם ועיר. סבבה? העיר שרשמתם, את השם של העיר, ברדיוס 10 קילומטר, יש לנו תוכנה מיוחדת, היא מזהה את שם העיר, על המפות של גוגל, 10 קילומטר רדיוס, קבלו הודעה יום לפני שאני מגיע לשם. בסדר? אז המספר לעדכונים להרשמה הוא 050. 63-222-63. אני אחזור. 050-63-222. לאלה ששואלים, פעמיים 2-3, מה אמר שלוש המדיבים? אז 050-63-222-63. קל. תודה כפרה לך. הלאה, זה דבר ראשון. דבר שני, מי שרוצה, רוצה להזמין שיעור לצפת, או לכל עיר שבה היא גרה, או לבית, פרטי, או ככה בית כנסת, או אולם כזה או אחר, המספר להזמנת שיעור הוא 052-977-1033, אני גם מחזור על המספר הזה, 052-977-1033. דבר שלישי ואחרון, תודה שהייתם, היה לי תענוג. כל השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת אליסף בן פורת בן מרב, גבריאל ישי ברל בן אושרת, גיל אבני בן ציפי, עומרי יעקב לוי בן חגית, אנטון גוריונוב בן סבטלנה, השם ינקום דמם ותהיה נשמתם צרורה בצרור החיים. ובינינו, רק כי כתוב פה לעילוי נשמת, אני אמרתי את זה. אבל אם תשאלו אותי מה צריך להגיד עליהם, שזכותם תהיה מגנה ומצלה עלינו. איזה תיק של סוחר יש לך. שושנה נקש בת ברכנה, יצחק מנחם בן פניה, אוריאל משה בן שושנה, שתרמו את ההגברה הזו. שהקדוש ברוך הוא יברך אותם לחזרה בתשובה, זיווג וגון פרנסה בשפע, ולך, כל מה שאת מאחלת לעצמך, אני מאחל לך. אמן. שהשם יברך אותך, אמן. זהו, אז אני רוצה שנייה להגיד רגע, משהו רגע, לכולם. רגע, רגע. הרב פה אומר, הילד, אבל אני רוצה שהרב ידע שאם לא החבר'ה פה, אז הערב הזה באמת לא היה מתקיים. אני רק, אתה יודע, החוט המקשר, אבל באמת יש פה הרבה חברים טובים, שתרמו ועזרו ונתנו וביד שהקדוש ברוך הוא יחזיר להם ויכפיל להם בעזרת השם. ועכשיו, חמודים שלי, יש לי בקשה קטנה על כל הטיפת עמל שעשיתי. יש פה את הילדה המקסימה הזאת, קוראים לה בת שבע, והיא הבת שלי, והיא הניצולה שלי, והיא המתוקה שלי. אני רוצה שהרב יברך אותה לבריאות הנפש. היא ניצלה במסיבת הנובה, ברוך השם. זכינו לקבל אותה ממש במתנה. אני רוצה שתברך אותה, וכולם יענו פה, אמן, לכל הניצולים. יש פה עוד ניצולים מהמסיבה? תברך את כולם, בעזרת השם, לחזרה בתשובה. קודם כל, בת שבע, אני רוצה להגיד לך שאני שמח שאת איתנו. אני שמח שאת במסיבה הכי יפה של השם, וזה השיעור תורה הזה. ואני מאחל לך שאחרי השיעור הזה, תמשיכי לעבור על כמסיבות כאלה. ושהקדוש ברוך הוא ייתן לך חיים יפים, טובים. שמחים שתרקדי עם בעלך
ותזכי להיות מאושרת עד 120. איך היה השיעור? כן? כן, מה? יאללה. שיר למעלות אשא עיניי אל הערים, מאין יבוא עזרי, עזרי מעם אדוני, עושה שמיים, צדיקה, אין אלי פלט רואים. הנה לא ינום, שומר. יומם. ובואך מעתה ועד עולם. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיך ארבעים תורה מצוות שנאמר, אדוני החפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.